לנגד עינינו. תקשיבו עד כמה היריבות הזו חשובה. לאן המשחק הזה ייקח אותנו? בוודאי שלא אחרי המשחק הכל כך קשור. גם בספסל בשער שינוי, אנחנו אולי נדבר עליו בהמשך. תום עמוס, העמוס השלישי שאנחנו מכירים, שלושה בלמים עם ויתור באמצע. כן, נתניה עושה רק שינוי אחד, הוא ממש נכנס להרכב. שוב, המבט המרכזי על הקישור, שלישייה צעירה, טובה, קרצב, גנדלמן, היותר צעירים, אברהם הוותיק. המשחק המרכזי ליום הזה, מחזור 19, בליגת וואנצ'יר, הוא הפועל באר שבע, מארחת את מכבי נתניה. הפועל באר שבע בחולצות האדומות, תוקפת שמאלה, מכבי נתניה. בלי, או שמא גנדלמן יעזור בצד שמאל יחד עם רוטמן. ספורי נופל, הכדור הזה נשאר אצל באר שבע, יש כאן עכשיו עבירה, ואנחנו... כדור ארוך עכשיו, הנה ההזדמנות של באר שבע, יש שם שלושה שחקנים לפני קו ההגנה של נתניה, הכדור מגיע לרותם חתואל! הדגל הונף. בוא יבוא עבר ויגיד לנו מה הייתה האמת. ג'אבר יצא מוכר. נכון, עכשיו אין שעה. לחצי שאתה לא לוחץ מוביל כדור, ונתניה, אני אמרתי לך לפני זה, היא משחקת באש, זה מאוד מאוד מסוכן, בטח שמשחקים שלושה בלמים עם שני מגינים שיודעים לרוץ לעומק, גם מיכה בשמאל, שזה מאוד מעניין, וגם יחזקאל בימין, ונתניה נותנת פה שער קל לבאר שבע, והיא צריכה להיזהר לגבי קוואמאסי, מנסה לעבור בין שניים, הוא מצליח, עדיין קוואמאסי לאמצע, וזה בידיים של עומרי גלאזר, אווירה פשוט נפלאה כאן. אבל זו בדיקה ארוכה, זו בדיקה שלא סטנדרטית, זה נבדל בין אלה דברים אחרים. ויש שער! עכשיו הפועל באר שבע חוגגת! הנה גבוה כזה, הנה, הנה בא לו הקו, וקארם ג'אבר עם רגל שמאל מאחור, מבטל כאן את קו ההגנה. הלחץ הזה של באר שבע עכשיו מוביל לחטיפה, דור מיכה. הוא טוב לאמצע לספורי, ספורי מעקב, הנה הביתה! הניסיון הזה של עדן שמיר, אחת, מכבי נתניה אפס. עוד קרן, ספורי עכשיו, הכדור של עולה! הנגיחה הזו מפספסת את המסגרת, הנגיחה של מיגל ויטור. חתואל רודף אחריו, ג'אבר נותן את זה לא טוב, ובאר שבע יכולה לצאת עכשיו קדימה. סגירה טובה של קרצב, תראה את רותם חתואל! נתניה עכשיו יוצאת קדימה. רוטמן. נתנוביץ' עושה את הכדור, ויש לנו שוויון! טוואמאסי! נתניה משיבה אש! המהלך הזה הוא בדיוק הפגיעה... אני הסתכלתי כל המהלך על מיכה, הוא פשוט לא חוזר, ואז טיבי נמשך לאמצע לתנועה של גנדלמן. טוואמאסי לבד, יריב יחזקאל בכלל היה קדימה, לא הספיק לחזור, אליאס יצא, היה פה מין אפקט דומינו כזה שכל פעם שחקן הלך, שחקן קדימה, שחקן קדימה, שחקן קדימה, כדור אדיר של רוטמן, טוואמאסי בא נכון, הוא יודע שהוא רק צריך לפגוע בכדור עם הפס, הוא שם את הפס, הוא אפילו לא בועט, הוא רק שם את הרגל. שגיב יחזקאל עכשיו, בצד ימין, פועל באר שבע, הולכת קדימה, הולכת מהר, שגיב יחזקאל בועט עכשיו ברגל שמאל, הביתה שלו נעדף. טוב, טעות שלו, ועכשיו ההזדמנות של רותם חתואל לעשות כאן את השני. רותם חתואל בתוך הרחבה, עוצר, יכול למסור! ושוב הדגל הוא רע. במקרה הזה, לא היית טובה. אז מזל, בשבילו היה מזל שהיה נבדל. זה לא נספר לו. לא נספר לו, אתה בדיוק. מיכה, עושה שם מהלך גדול, מיכה. אביב אברהם. גנדלמן, כדור מצוין לבוא של רוטמן. זטנוביץ' כבר מחכה באמצע. רוטמן עכשיו עובר על הקו, עדיין רוטמן! קצת גבוה מדי על ראש של טוואמאסי. פעמיים ניצחה, פעמיים סיימה בתיקו, וארבעה משחקים גם הפסידה. עדן קרצב. אברהם עכשיו. מצליח להעביר את הכדור באמצע, מקבל את זה בחזרה אברהם. טוואמאסי חופשי! גלאזר עוצר! עוד התקפה טובה של נתניה, עוד הזדמנות של טוואמאסי. בינתיים אנחנו רק לפני שנעבור לליאב, המילוך החוזר היפהפה להתקפה הזו. זה האזור שדיברתי עליו, בין מיכה לטיבי בצד אחד, בין אבו עביד ליחזקאל בצד אחד. אז החליפו כדור, נחמני אנחנו איתך.
יחזקאל. מיכה. תראו את הסיבוב של צפורי, ויהיה כאן עבירה, ויהיה כאן גם כרטיס צהוב ראשון במשחק. כרטיס הזה לברוש של גלבור. מכבי נתניה ניצחה רק פעם אחת ב-15 משחקי החוץ האחרונים שלה בליגה. היה 3-2 על אשדוד, וכאן היא רוצה לעלות עכשיו ליתרון. אביב אברהם מחפש ומוצא את היתרון! איגור זלטנוביץ' משתיק כאן כמעט 90% מהאצטדיון. תסתכלו את התנועה, עכשיו סיבוב על המקום, קטלמן מוריד על החזה, הפניסיון לעשות ראשון לעשות פרונט, אביב אברהם מגיע מפה כבר, אתה יודע, זה ביצוע אישי, כן, אבל הכל היה בתרגיל חוץ, בא לה עם הוציא, זה היה מתוכנן, אברהם בא, ואז ברח ליחזקאל, אמרתי לך קודם, שני המגנים, יחזקאל ומיכה, במשחק הגנה לא טוב. הנה, הנה, זה מה שראינו אגב בשידור חי. כן, עשינו את זה באימון, תעשו את זה עכשיו, וזה עובד נהדר, יופי של תרגיל, איזה רגע נהדר זה לצוות מקצועי, שתרגיל שאתה עובד עליו באימונים עובד בשלמות. אבל עכשיו, שהיא מסודרת יותר ולוחצת מובילי כדור, אז ישור הקו הזה בעצם מונע הרבה מאוד דברים. רגע, עכשיו אולי נדע. חתואל עכשיו, הנה הדמות של באר שבע אולי להשוות. חתואל נעצר לידי תמר ניצן. עדיין התקפה של באר שבע. נתניה ידעה פתוחה להנעת כדור, השני המגנים היו רחוקים, חתואל קיבל שם את הכדור בין המגן לבלם, אבל גלבוב הוביל אותו נכון הצידה, הטיית השעיה של חתואל, אבל הזווית נסגרה וניצן עוצר את הכדור בצורה טובה. די, מקבל את זה עכשיו בחזרה מאביב אברהם, שוב כדור הולך לקואמאצי, אבל ביבי מרחיק, באר שבע, חומה של ארבעה שחקנים, צפורי עומד להפציץ, צפורי עובר את החומה ונעצר לניצן, 2-2! לחמה הודעות, אוטוטו, נהיה רק עם המהלך הזה. יפה, יחזקאל זיהה שוב, אביב אברהם נותן פאול זול, רמזי עם ביתה נהדרת. ניצן לא ממוקם הכי טוב, וזה גורם לו להדוף לא מספיק נכון. ההגנה מגיבה יותר לאט מהתקפה, ויחזקאל אחרי מחצית הגנתית רעה. הפועל באר שבע הובילה, נתניה הפכה, באר שבע השוותה, ואין לנו מושג מה יבוא עלינו במחצית השנייה. והוחלף בדקה 81, רק ארבעה משחקים העונה בכל המסגרות. מחצית שנייה יוצאת לדרך, הפועל באר שבע 2, מכבי נתניה גם היא 2, באר שבע... עדן קרצב היום עוזר לאוהדי הפועל באר שבע עם התחבושת שלו על היד, ככה אפשר לזהות אותו בקלות, מתי לשרוק בוז ומתי לא. אפילו יש לו שני סימנים. יש לו כזאת נוכחות באמצע שאפשר לזהות אותו תמיד. צפורי עכשיו, בועט, חלש, לא בעיה בשביל איתמר ניצן. נתניה שוב לוחצת, ממש בתוך הרחבה של באר שבע. באר שבע, נכבשו על ידי מחליפים. הנה עכשיו נתניה, הוא עושה כאן את היתרון בחזרה, תומאצי, כבש את הראשון, תומאצי! הנה סגיב יחזקאל, הוא האיש של באר שבע. עדיין סגיב יחזקאל, ספורי, רוצה את זה, ספורי מקבל את זה, פנצה! חתואל על הריבאו! מתי תגיע הביתה? ההתקפה עוד לא הסתיימה, זה אצל יוצ'יננסה. שניים סוגרים אותו, והאם יש כאן נגיעת יד, יגאל פריד אומר, שחקו, שחקו! גם אם הייתה זה קפץ נעד. ספורי, סגיב יחזקאל פנוי בצד ימין, אבל איזה כדור לאנסה, אנסה מגיע לפני איתמר ניצן, ואיתמר ניצן עם הרגל של ספורי. ספורי נכנס מהקף להם, תודה, סתירה עם הפלש, כדור מעולה, אבל תראה, איתמר ניצן חכם, הוא לא מתחייב לכדור. יש תנועות בספסל של נתניה. אנסה, יכול לבעוט מכאן, אנסה בועט! בלאי, נתניה מסתדרת, רוצים כאן כדור טוב לרחבה. תראה מה קורה, בלאי מרוקד, הנה הכדור לאמצע, זלטנוביץ' משאיר את זה לרוטמן. והכדור הזה עולה למעלה, אבל אוה, הולך עכשיו למרכז. גורדנה מצטרף אליו, אבל הכדור הולך לבוא של רותם חתואל. באר שבע רוצה,
את רותם חתואל בעמדה לשער עבירה ויש כאן עבירה של חתואל בלי השלים יפה סגר טוב את הפינה הזאת היה לו משחק לא פשוט הרבה אימותים מול יחזקאל הרבה אימותים מול ספורי זה לא התפקיד הטבעי שלו בסך הכל הוא עשה עבודה טובה פתח טוב, כבש, זה מה שהוא צריך לעשות, לא משחק גדול שלו. לא, לא משחק גדול, הרבה פעמים שגע בקבלת ההחלטות, אבל כמו שאמרת, עשה את שלו, הפקיע את השער, ופאון, שעד עכשיו בבאר שבע עושה עבודה נהדרת, נפצע. רוטמן נותן את זה לא טוב לזטנוביץ'. איזה החלטה רעה של רוטמן, תראה כמה שחקנים אדומים עכשיו הוא מחזיר להגנה. רוטמן, הולך עכשיו שמאלה, רוטמן בועט! את החלשה אל הקרקע. אז זה מעביר את וואמסי לצד שמאל, זה מבחינה התקפית, מבחינה הגנתית, שוב, גלבוב עם צהוב, מתפתח משחק מעברים, רז שלמה במשחק מצוין, השדה ייכנס בלם ימין, יש לו גם מהירות טובה, למרות שזה לא פשוט לבלם להיכנס בסיטואציה כזאת, 13 דקות לסיום, הוא יצטרך להיות מאוד זהיר בפעולות הראשונות שלו. אלי השחקן שמחסה המון קילומטראז', יש לו כושר מופני נפלא. אפילו עכשיו ביציאה הוא מחסה המון קילומטראז', הולך להגיד שלום לאוהדים. וואה, איזו תנות של איתמר ניצן, ובאר שבע לא מענישה. מה, איזה מסירה רכה, שכטר מזהה את זה. וואו, וואו. ממש מוסר לו, ופה שכטר מושך טיפה יותר מדי, לא יודע אם הוא ניסה להקפיץ או להזיז, ובכל מקרה הוא החמיץ בגדול. וואו. באר שבע חושב פה הזדמנות גדולה. אנחנו עדיין ב-2-2, קרצב עכשיו ראשון לכדור הזה לפני בררו. עדיין קרצב, שוב יש כאן ארבעה, שניים, עדיין קרצב, הוא נופל אבל ההתקפה נמשכת, זלטנוביץ', יו! זה היה נראה כאילו הכל נכון וקרצב עם טנקים אפשר להפיל אותו היום. חזק מאוד, זלטנוביץ' מתפנית, מה זה, בעיטה כמו פנדל, זה במרכז ה-16. שישה שחקנים של הפועל באר שבע, אפילו שבעה בתוך הרחבה. ספורי, הכדור שלו מצוין, נתניה נוגחת. נתן יכולה לצאת קדימה, טועמאסי, יש כאן כרטיס צהוב לעברו של סולומון אנסה סולומון יחד איתו כדור טוב לעברו של אנסה אנסה עכשיו מתה, אנסה מקפיץ מי מגיע? יוג'ין אנסה עובר אחד כדור מוקפץ לאמצע זה לא מגיע לספורי, סגי וחזקל מבטר על ההזדמנות לבעוט בימין, מנסה לבעוט בשמאל ונתניה עכשיו שולחת את קרצב וטועמאסי שוב יש כאן שלושה על שניים, טועמאסי מתי הוא מוסר? יש כאן עבירה ויהיה כאן גם כרטיס צהוב צהוב ברור לשגיב יחזקאל טועמאסי אל הכדור שעולה גבוה גבוה ניסה, לא הצליח. שכטר עם הכדור לאמצע, לבו של אנסה, אנסה מסתובב, ושוב זה נשאר בשליטה של נתניה, זה אצל יובל שדה. ברקוביץ, סליחה. ברקוביץ שמעביר את זה עכשיו ימינה. האם תגיע כאן מסירה טובה? הנה הקפצה לנגיחה שהולכת החוצה. הנגיחה קצת מאחורה של זלטנוביץ'. ביריבות הזו הפועל באר שבע 2 מכבי נתניה גם היא 2 קיבלנו כאן הערב עוד הוכחה שהליגה הזו היא לא רק מכבי חיפה ומכבי תל אביב שיריבויות זה לא רק הדרבי התל אביבי או מכבי תל אביב מול חיפה או ביתר ירושלים או הפועל תל אביב